אני אנסה את מזלי, עכשיו איתכם. אתם מתבגרים, הוא אחד, אני אדבר עם מתבגר אחד. ילד טרום בר מצווה, אציע לכם מתווה מסוים. אני אנסה לדבר באמת על ילד בן 12 וחצי. אבל קודם כל אני אצייר מפה. אתם יודעים, אני אוהב נפש, רוח, נשמה. אני אוהב לדבר בצורה הזאת. אז כן, אני אצייר לו 3 עיגולים. נפש, רוח, נשמה, אתה יודע. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו ככה עם רמות שונות. נפש, הגוף ברוך השם. הגוף, יש לו הרבה תחושות, הרבה נטיות, קוראים לזה גם יצרים. לא יצר טוב יצר, זה כוח חיים. לפעמים כוח חיים הוא בא, זה ביטוי בחשקים. אתה רעב? בא לך לאכול. בא לי. אתה רואה איזה משהו מסקרן? בא לי את הספר הזה, את הצעצוע הזה, נכון? הם מכירים, גם ילדים קטנים מכירים. וגם לפעמים אתה מוכן גם לתת קצת מכות ולדחוף קצת אחרים כדי לקבל את מה שבא לך, כי זה בא לך, זה חזק. אז זה יצרי חיים, זה עולם של נפש. יש לך גם שכל, נכון? אתה ילד טוב, אתה למדת, אתה יודע המון. אני אומר תמיד, הלוואי עליי, שהייתי יודע מה שהילדים שלנו יודעים ולמדו בתלמודי תורה ואפילו בבתי ספר ממלכתיים דתיים. אני למדתי בחוץ לארץ, אבותינו הגלים, והייתי מקלל אותם ואומר להם, אבותיך, לא אבותיי. על אף שיש שאלה אם באמת אסטריקס הוא לא היה יהודי מגלות ראשון. כן. אבל הם לומדים המון, אתה יודע המון דברים, המון הלכות, המון משניות, כבר סיימת מסכת זה, ופרשה כזאת, ודברי תורה. אתה יודע המון בשכל, זה בעולם השכל. השכל מבין, השכל אומר זה טוב, השכל אומר זה רע. ויש לנו עוד דבר, נקרא נשמה אצל היהודים. מה יש בנשמה? הנשמה שנתן לך בורא עולם, כן? יש בו מה? תרי"ג מצוות תורה. תרי"ג מצוות, זה תעשה ככה, אל תעשה ככה, תעשה ככה, תעשה ככה, תעשה ככה, זה טמא, זה טהור, זה פסול, זה כשר, זה נכון? ואתה יודע כנגד מה תרי"ג מצוות? כנגד תרי"ג נטיות שיש לך פה. בגוף. אומרים לך זה, יש לך תרי"ג יצרים. נפש החיים. תרי"ג יצרים. כנגד כל נטייה, בא לך לגנוב, אתה אומר לך, בא לך משהו? תעדן את זה. ככה. זה סתירה, כל הזמן סתירות. מי היה פה עד עכשיו? מי אמר לך מה מותר, מה אסור, מה כדאי, מה לא כדאי, מה לעשות, מה לא לעשות? אבא, אמא, המורים. עכשיו אתה הולך להיות בר מצווה. בר מצווה הולך לקרות לך 2 דברים. א', הקדוש ברוך הוא נותן לך מתנה. זה כבר לא שלי, זה שלך. אתה בר מצווה. בזוהר כתוב, אתה מקבל מוחין, מקבל נשמה, מקבל כל מיני, כן? יש כל מיני. כלומר, זה שלך. מעכשיו, אני אמשיך להגיד לך מה טוב, מה לא טוב. אני אבא, יש לי אחריות בכל זאת. אבל אתה מקבל מתנה. ככה כתוב שביום הבר מצווה אתה מקבל את הנשמה שהיא עכשיו שלך. ייקח לך הרבה זמן איך לעכל את זה, לאכול את זה. ועם זאת, בורא עולם נותן לך עוד מתנה. עכשיו אתה רק נשמה, זה קל. נותן לך עוד מתנה. פה הוא נותן לך זריקת הורמונים. זה אומר, האיבר שלך גדל, אתה נהיה גבר. אחלה דבר. חז"ל קראו לזה, מביא 2 שערות. בר מצווה, מביא 2 שערות. מה זה מביא 2 שערות? מביא 2 שערות זה יכולת הולדה. מהיום, מערכת הזרע שלך, שהייתה קיימת, היא כבר קיימת מאז שנולדת, מאז שאתה עובר, היא קיימת אצלך כגבר, היא פועלת כל זמן, אבל היא מתחילה להיות מסוגלת להולדה. זה נקרא להיות גבר, וחז"ל קראו לזה, זה להיות בר מצווה. איך זה עובד? אז קודם כל זאת המפה, אתה מבין? יש פה, זה מה שהולך להיות, ואנחנו נלמד שיש אחר כך הרבה סתירות יהיו לך. אבל בוא נלמד איך זה, מה זה יכולת הולדה. מה זה 2 שערות? מה זה זריקת הורמונים? מה זה יעשה? אז זה קשור למה שעשו לך בגיל 8 ימים. בגיל 8 ימים הכניסו אותך לבריתו של אברהם אבינו, עשו לך ברית מילה. לקחו את האיבר, לקחו את האור שחופה על העטרה, לקצה, אפשר לראות, נכון? האיבר שלך בסוף יש לו עטרה,
ולקחו את האור וחיפו אותו. וזה ככה נקרא קדושתו של אברהם אבינו. הכניסו אותך לקדושה של אברהם אבינו. איך זה עובד? אנחנו לא כל כך יודעים, אבל אנחנו מבינים שלהיות יהודי ולהיות בקדושתו של אברהם אבינו, זה קשור לאותו מקום. מה קורה בגיל שלך? מה זה כשאתה נהיה גבר? כשאתה נהיה גבר, אז גם לפני כן, האיבר שלך הוא משמש לשני דברים. שני דברים יש בו. אחד, צרכים, שתן, וצרכים גדולים מאחורה. צרכים גדולים מאחורה מאוד חשוב גם ללמד במעי הגס, כי ללמד שזה מיועד לצרכים גדולים ולא לדבר אחר. אני פותח סוגריים בשבילכם, מאוד קרוב לשם בלוטת קופר שאחראית על מקום העונג, וגם את זה נלמד, כן? היא קרובה למעיים, וזו אולי סיבה שחלק מהאנשים רוצים מין מאחור במקום אחר, כן? כי זה יכול מאוד קרוב למרכזי הנאה מסוימים. אבל נעזוב את זה, אני חוזר לילד. ובעצם יש לך צרכים. מקדימה גם האיבר שלך, אתה מכיר את זה, נכון? צרכים. יש לך שלפוחית שתן, אתה שותה, מה שטוב הולך לדם, הולך לגוף, מה שלא טוב, אתה הולך לשירותים, שלפוחית השתן זה כמו בלון, מתנפחת, אתה מגיע לשירותים, המוח נותן פקודה, תיק, הולך וזורק את הפסולת. אבל הוא משמש לעוד משהו. מה זה העוד משהו הזה? העוד משהו זה זרע. זה מיועד להולדה. כשתגדל עוד קצת, אני אסביר לך, כי זה קשור למה שקורה בין איש לאישה. אני לא אכנס איתך לפרטים עכשיו למה שיש אצל האישה, אבל תדע שיש מערכת מופלאה שהיא מקבילה למערכת שלך. אבל אם ראית משהו באינטרנט, ואם נחשפת לתכנים לא צנועים או דיברו איתך, תגיד לי, כי אז אני אדבר איתך אחרת. אבל אני עכשיו בחינוך לכתחילה. אז מה שיש לך? מה זה מערכת זרע? איך זה עובד? איך עובד האיבר במערכת הזאת? כשהאיבר שלך הוא ספוגי, הוא מלא כלי דם. כשהוא מגורה, כן? אז זורם דם והאיבר מזדקף. חז"ל קראו לזה קישוי לדעת. האמת, זה קיים כבר אצלך כבר מזמן. אפילו כשהיית עובר ממי אמו, יש כבר תופעה כזאת. וגם ילדים קטנים, מדגדגים את עצמם לפעמים, כן? מגרדים, זה מסקרן, והאיבר נזקף. וגם הרבה פעמים בשינה האיבר נזקף, גם בזמן של חלום. בלי שאתה רוצה, כן רוצה, לא רוצה, זה לא משנה. וכשנוגעים בו, זה נעים. זה מייצר תחושה נעימה, כמו שמדגדגים. כשמגרים את האיבר, ואת האיבר אפשר לגרות בצורות שונות. האיבר יכול להתגרות במגע, והאיבר יכול להתגרות מכל החושים, מראייה, משמיעה, מדברים שהם לא צנועים, שהם קשורים לנשים, למין השני, שזה מצוין. אז הקדוש ברוך הוא ברא את זה כדי שתגיע לגיל. אז יהיה לך את מלוא התפקודים, את מלוא התפקוד. אז שאתה יכול לחשוב, להריח, וזה יגרום, וזה יגבר. טוב, ומה הלאה? עד עכשיו הבנת? כן, הבנתי. מה הלאה? הלאה זה קל. יש לך גם למטה, מתחת לאיבר, אשכים, ביצים בלשונם. הביצים הם בעצם המפעל לזרע. הם מייצרים כל הזמן זרע. כשהאיבר מגורה, גם הם נכנסים לאיקון, לפעולה, שהזרע יוכל לצאת. כשמגרים את האיבר, שהוא מגורה, הרבה, זה עובר סף מסוים, ובאיזשהו שלב, הזרע יוצא. חז"ל קראו לזה יורק החץ, כמו שפריץ, כמו רובה מים כזה, שפריצר, צ'יק. הזרע נראה כמו נוזל, זה לא פיפי, זה לא שתן, זה נוזל שהוא קצת סמיך, קצת דומה ללובן של ביצה, כמו שמפו, קצת יותר לבנוון, וכשהוא יוצא ויורק החץ, הבנת שזה קורה? זה קרה לך כבר? או שזה אף פעם לא קרה לך? לא קרה לך, אל תדאג. זה יקרה. כל אחד בגיל שלו מתאים לו. אל תתגרה, תכף אני אסביר לך מה כדאי, מה לא כדאי, ואיך אפשר לעבוד עם זה, ואיך עובדים עם זה. אבל כשזה יוצא, מה העניין? זה יוצא כמו שפריצר, והעניין הוא שזה גורם להרגשה מאוד חזקה, מאוד נעימה יכולה להיות.
בדרך כלל היא מאוד נעימה. חז"ל קראו לזה, תקן אותי הרב אליהו, זעזוע האיברים. ככה חז"ל קראו לזה, יורק החץ וזעזוע האיברים. שבאמת כל הגוף ככה נכנס לאותה חגיגה, ולתחושה של זה. אז מה הבעיה? זה נורמלי. אבל אמר בורא עולם, שזה קורה לבד, ובדרך כלל זה קורה, אם לא תעשה שום דבר, זה יקרה לבד בלילה, זה נקרא קרי. קרי זה בסדר, נורמלי. אז אתה יוצא, רואה את זה בבוקר, או יכול להיות אפילו שתתעורר מכזה דבר, או שהולכים למקווה, מחליפים בגדים, מתקלחים, והכל בסדר. אבל בורא עולם אמר שיש משהו אסור. שזה לגרום לזה לעצמך. ולמה שתגרום לזה לעצמך? למה אני אעשה את זה לבד הבא? למה שזה יהיה ככה? אני עוד לא מכיר. כי זה כיף. כי ההנאה היא הנאה גדולה. אז בגלל שיש הנאה גדולה, אדם, כל אחד רוצה מזה עוד. ולא רק שאתה רוצה עוד, אלא שיש הרבה אחרים שגם יציעו לך כל מיני דברים. ואם כבר נחשפת לפורנוגרפיה, או נחשפת לדברים לא צנועים, ואם הציעו לך כל מיני דברים, מציעים לך למה? כי זה כיף. ואם זה כיף, אז תעשה כיף. אבל התורה אומרת, לא, זה כיף מאוד. אבל הכיף הזה הוא שמור. הוא שמור, ובעזרת השם, שתתחתן עם אישה אחת, אוהבת, אהובה, ומשם תקים משפחה גדולה ויפה, והכל בשמחה ובעוני. הבנת? מה אתם אומרים? לא הבנת. מה לא הבנת? נראה לי מורכב מדי לילד ב-12. מה? נראה לי בכלל לא עולם מושגי, ובכלל לא היכולת תפיסה של ילד ב-12. ככה אתה חושב? מסתבר שהילדים בני 12 מבינים את זה מצוין. אבל עכשיו אנחנו צריכים להסביר לו חטא, לא חטא, מותר, אסור. אז למה באמת התורה לא מתירה? ולמה לפעמים אומרים חמור, זה רע, זה רע. כמו שזה יכול להיות זרע, כן, זה מניות, זה זרע שהקדוש ברוך הוא נתן לך פוטנציאל חיים שכל טיפה יכולה להוליד ילדים שתגדל, אישה, שוב. אבל אם אתה ראית משהו, תגיד לי, כן? ואז נסביר לך אחרת. אבל בינתיים, שתבין, זה פוטנציאל החיים, זה מביא שתי שערות, זה אומר, חביבי, אתה גבר, יש בך פוטנציאל הולדה, מניות, מפעל שמסוגל לייצר ילדים, לייצר חיים. ועכשיו, איך תשמור על זה? מה תעשה עם זה? אז תדע לך. אולי היום אתה לא יודע מה זה. אולי אף פעם לא יודע. אבל תדע לך שא' אתה יכול לדבר איתי על כל דבר. יכול להיות שחלק הבנת, יכול להיות שחלק לא הבנת. דע לך שאם זה קורה לך, אני אספר לך סיפור. יש לי שכן, אחרי שהוא עבר סדנה אצלי, הוא הראה לי בוקר אחד אס-אם-אס של תלמיד שלו. ב-אס-אם-אס היה כתוב, הרב, היה לי משהו בלילה, אני חושב שזה היה קרי. מה אני צריך לעשות? אמרתי לרב לשכן הזה, אשריך, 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 שיכול התלמיד שלך לא להיות בכזה אי ודאות, ולהבין שהוא יכול לדבר איתך על כל דבר. ואני, אבא שלך, הייתי רוצה להיות שם. אני לא יודע אם תרצה לשתף אותי בכל דבר. אני גם לא אשגע לך את השכל בכל יום, אם אני לא אשאל אותך, שלום, מה שלום קדושת הברית? לא, ממש לא. אבל אם תרצה לשאול אותי שאלות, על כל דבר. ואם נחשפת לדברים ואתה רוצה לשאול, על כל דבר. ואם משהו מטריד אותך במה שקורה בגוף שלך, על כל דבר, אתה יכול לשאול. גם, לא, אני מקווה שהבן שלי לא יתבייש להגיד, אבל גם, על כל דבר. אלה דברים שבורא עולם נתן להם שמות. חז"ל קראו לזה. ושתי שערות, כתוב בגמרא, כתוב בתורה, כתוב, כן? כתוב קרי, כתוב זב, כתוב נידה, כתוב כל מיני דברים. צריך ללמוד אותם. אנחנו לא צריכים לדלג. והכי חשוב שתדע שאם קורה לך משהו בגוף, תדע לך שאתה בריא.
שזה נורמלי, שאתה גבר, שזה אומר, אתה בר מצווה. בר מצווה זה לא רק ללמוד את הפרשה ולעלות לתורה. בר מצווה זה אומר, יש לך גוף חזק, כוחות חיים, חזקים, שתיכנס איתם לכל מיני שאלות ולבטים, אבל זה מה שקורה לך. וכל הקשיים האלה, כל המתחים, בין הנשמה שקיבלת לבין הגוף שעכשיו פורץ ויעשה לך דברים חזקים, כל זה נקרא להתבגר. כל זה נקרא להיכנס לסיירת של בורא עולם, לבריתו של אברהם אבינו. זה הסיירת, כי אנחנו ממלכת כהנים וגוי קדוש. לא בחרנו, הקדוש ברוך הוא בחר בנו. ממלכת כהנים וגוי קדוש, אנחנו בסיירת. ובסיירת הזאת, כמו שעושים מסעות קשים, הקדוש ברוך הוא לא חס עלינו. נותן לנו התבגרות, נותן לנו גוף חזק, והיהודים כמה שיותר בריאים יש יותר כוחות, כן? כמה שיש יותר עוצמות, יש יותר כוחות, וגם הרבה איסורים והרבה מגבלות. כשנלמד להסתדר אחד עם השני, ככה נהיה אנשים יותר גדולים. וזה לא יהיה לך פשוט. מה שאתה מכיר היום אתה מכיר. מה שאתה עוד לא מכיר, אתה עוד לא מכיר. תדע לך שהקדוש ברוך הוא מסדר בדיוק, אצל כל ילד זה מגיע לו בזמן שלו, במקום שלו המתאים, ויהיו לך בעזרת השם הרבה התמודדות.